שאלה ראשונה, אתה שואל שאתה אברך והציעו לך עבודה בצבא אם ללכת או לא. ושאלה שנייה, אתה שואל מה עמדתנו לגבי חיילי צה"ל. חיילי צה"ל שמוסרים את נפשם ומסכנים את חייהם כדי להגן על עם ישראל בארץ ישראל. אמר עליהם רבי חיים שמואלביץ, ראש ישיבת מיר, זכר צדיק לברכה, שאנחנו חייבים להם על מסירות נפשם הרבה יותר ממה שהיה חייב משה. לחותנו, ליתרו, וגם שהם במדרגה גדולה כל כך, שאין שום ברייה יכולה לעמוד במחיצתם. עכשיו אתה שואל שאלה, אם זה כל כך חשוב, אז למה בחורי הישיבה לא הולכים לצבא? שאלה מצוינת. התשובה היא שברמה העקרונית יש שני דברים שלא היו בעם ישראל והם נפגשים לראשונה בעוצמה הזאת בדור הזה. המושג של ישיבות בפורמט שיש היום לא היה מקובל בעבר. לא היו דברים כאלה. היו ישיבות. אבל רוב הציבור לא למד בישיבות. וישיבות בכמות שיש היום, ודאי שלא היה. ולכן אנחנו צריכים לשאול, מה קרה? למה זה נהיה כך? זה נהיה כך לא רק בארץ, זה נהיה כך גם בחו"ל. למה כולם הולכים לישיבות? רובם, הרי זה לא היה מקובל. אז למה אני מכניס גם את חו"ל? כדי שלא יאמרו שזה בגלל הצבא. מצד שני, אנחנו פוגשים עוד מציאות שנתחדשה בדורות האחרונים, וזה שירות צבאי. כשניצולי שואה ראו את חיילי הבריגדה היהודית במלחמת העולם השנייה, כשהיה להם מגן דוד על התג, הם נשקו להם את המדים ואת הרגליים. זה היה חידוש לראות יהודי שעומד על נפשו. אחרי אלפי שנים שהאופציה הזאת לא הייתה קיימת בכלל, זה היה עולמות, או למות או לברוח. אז אנחנו רואים שיש כאן חידוש. כולם הולכים לצבא וכולם הולכים לישיבה. ושתי המציאויות המתחדשות האלה מתחברות יחד ומתנגשות זו בזו ומייצרות מתח עצום. יש סיבה למה המציאות הזאת נוצרה ולמה המציאות הזאת נוצרה. נתחיל עם המציאות של לימוד התורה. צריך לדעת. שבשלוש מאות השנים האחרונות מצבה של התורה ומצבם של תופסי התורה נידרדר כמו שלא נידרדר לאורך כל שנות גלותנו. זה נכון שגם לאורך הגלות היו תקופות שהיו יותר אנשים מקפידים, פחות אנשים מקפידים, אבל כולם האמינו באלוהי ישראל. המצב הזה, המציאות הזאת של אין... לנו חלק באלוהי ישראל, זו מציאות בת 300 שנה בעם ישראל. ומאז אנחנו מתחילים לאבד חיילים לתורה. ולא רק שאין לומדי תורה, אין גם תופסי תורה, כלומר מיישמי תורה. מספר לומדי התורה, מה שנקרא מקצועני התורה, העתודה, של תופסי התורה, מנתה בקום המדינה 270 איש, 270 בחורים, שבן גוריון הסכים לתת להם דיחוי משירות, לא פטור. זו עלילה, דיחוי משירות, שתורתם אומנותם, כי חשוב לשמר את זה. זה נכון שאנחנו אומרים, שאם הוא היה יודע, והכל, הכל נכון, אבל קודם כל עובדות. מצבם של תופסי התורה בארץ ישראל, שלא לדבר על ארצות הברית, בקום המדינה, היה לקראת כיליון רוחני פשוטו כמשמעו. לא רק אנשים שבאו מחו"ל עזבו את התורה, אנשים שגדלו פה בארץ בבתים חרדיים. להט התקופה. אש הלאומיות המתחדשת משכה צעירים רבים מבית המדרש החוצה. והתורה הייתה מוטלת בקרן זווית ואף אחד לא רצה לבוא וליטול. אנחנו צריכים לדעת שעתידו של העם היהודי תלוי בשני גורמים שקשורים זה בזה. בהגנה על הגוף מפני הקמים עלינו לכלותינו ובהגנה על הרוח. כי בלעדיה אין יהדות, ואם אין יהדות, יש גוף, אבל אין יהודי. ולכן אנחנו חושבים שצריך להגן על היהודים ועל היהדות באותה מידה ממש, לא כמוזיאון. אנחנו טוענים שללא יהדות לא יישארו יהודים. עיין מה שקורה ביהדות ארצות הברית. יהדות ארצות הברית היא מעבדה לגידול יהודים מנותקים מיהדות. עכשיו אני סופר כמה חיילים מגינים על הגוף וכמה על הנפש. ואני רואה שזה לא שוויוני. יש יותר שמגינים על הגוף, לעומת הרבה פחות שמגינים על היהדות. כלומר, יש יותר שמגינים על היהודי, והרבה פחות שמגינים על היהדות. אז מה אומרים אנשים? טוב, אז אתה תואיל בטובך, עם כל האמונה היפה שלך, לבוא לתרום, ואחרי זה תחזור ללמוד. זה נכון. זה נקרא ערבים זה לזה. זה נקרא שוויון בנטל. גם וגם. אלא שאני מאמין אדוק בגם וגם, ולא מאמין רפורמי. אני גם וגם עד הסוף. אני אומר שצריך גם שמי שלומד תורה יגן על עם ישראל, כלומר, יגן לא רק על היהדות אלא גם על היהודים, ומי שמגן על היהודים לא יסתפק בלהגן על היהודים שלוש שנים, יתרום כדי להגן על היהדות. וכאשר יהיה מצב שכל עם ישראל, מגן על היהודים ועל היהדות, יחזור מצבנו כבתחילה שבו הולכים לתורה, להמית עצמם באוהלה של תורה, רק אלו שאכן ראויים להמשיך כך. אבל כיוון שאנחנו נמצאים בדפיציט גדול מאוד, אנחנו צריכים למלא את השורות. ולכן אם מישהו רוצה שיבוא חייל לישיבה כדי שבחור הישיבה יוכל ללכת להיות חייל, יהיה על מה לדון. אבל בינתיים הגם וגם הוא רפורמי, הוא לא אורתודוקסי. ואתה תעשה פעמיים גם, ואני אעשה רק גם אחד. לכן, כשאתה שואל אותי מה מעמדם של חיילי צה"ל, מעמדם הוא שהם עושים תפקיד חשוב מאוד. הם מוסרים את נפשם בשבילנו, אפשר להתכחש לזה? נו, אז למה אתה לא הולך? מאותה סיבה בדיוק שאני לא מבקש מחייל, בגלל תפקידו, לנטוש את העמדה שלו לפני שמישהו יחליף אותו. זה שאני לא מחליף אותו כי אני בתפקיד רגיש אחר, זה אומר שאני לא מכבד את מה שהוא עושה? חס ושלום. לכן, כשאתה שואל אם לעבוד בצבא או לא, אני בכלל לא מבין איך זה קשור לנושא הזה. השאלה אם לעבוד בצבא היא שאלה האם לעבוד במקום שהאווירה שיש בו יכולה לפגוע בעולם הרוחני שלי. זו השאלה, זה לא קשור לצבא בכלל. ואם השתמשת בזה רק כדי להכניס את הנושא של הצבא כפי שאני מעריך, גם זה בסדר. לגבי... האווירה. הסיבה שבגללה בחורי הישיבה לא מתגייסים לצבא היא לא בגלל האווירה הלא תורנית שיש בצבא. הצבא הוא הגוף שיש לו הכישורים הכי טובים להתאים את עצמו לכל קבוצה וקבוצה. אין לצבא שום בעיה לארגן מציאות שתאפשר שירות צבאי לאנשים חרדים. לא זו הסיבה שבגללה בחורי ישיבה לא הולכים לצבא. לא בגלל שהם פוחדים, ולא בגלל שהם חוששים לרוחניות שלהם. ממש לא. בגלל שאין מי שימלא את מקומם כאשר ייפקד מושבם. וכשזה יקרה, המציאות תשתנה.